כן? כאן, כמובן שיש תמיד יכולה להיות תזוזה מילימטר, 2, ואם סכין ילך טיפונת שמאלה ימינה, אז אנחנו נשאר בכמה מקומות נשאר עם הלבן כאן. שזה לא יקרה, בואי ניתן גם קצת אובר, זאת אומרת שאנחנו נותנים כאן מין בליד, כן, כמו שאנחנו עושים בלידים, שוליים חיצוניים לכל מיני פליירים וכל תוצרת של דפוס. גם כאן אנחנו עושים בליד, ואז כשסכין הולך וחותך, אפילו אם יש איזשהו שיבוש, משהו תזוזה של נייר, אז אנחנו עדיין משאירים עם הצבע. אוקיי. ואז עכשיו צריך, מה נתתי? אנחנו בפוינטים, אוקיי. ואז צריך להגדיל טיפונת איך אני מגדילה, זאת אומרת שאני יכולה פשוט לסמן בריבוע, קונטרול 9, ככה שגם עיגול וגם שוליים ישבו בתוך הקובץ. אוקיי? זהו, בזה בעצם נגמר סיפור כמעט. עכשיו אני אחזור לקו. כאן סיימנו, כן? ובואי נלך ל-Window, Attributes, Show All. מה שבדרך כלל דורשים בבית דפוס, אומרים דבר כזה, שקו חיתוך תעשו באוברפרינט. אז זה בדיוק המקום לסמן V ולהגיד שהסטרוק, כן, הקו הזה יהיה באוברפרינט. מה זה אוברפרינט בכלל? מה זה אוברפרינט? בואי נסמן, בואי נצייר משהו כזה. יש לי עיצוב כלשהו, ועיצוב כלשהו. טוב. אוקיי. אז מה שקורה בדרך כלל, כשמכונה מדפיסה שורה אחרי שורה, ומדפיסה בנקודות פיזיות, כן? רזולוציה אופטית, מה שנקרא בהדפסה, זה DPI, dots per inch, כן? נקודות per inch. זאת אומרת שמשפריצת נקודות צבע בצפיפות 300 נקודות per inch. ואז הולכת שורה אחרי שורה. וכשאנחנו מגיעים למפגש צבעים, זה לא אומר שמדפיסים קודם כל את הירוק ואז מתחילים להדפיס את הצהוב. לא. זאת אומרת שכאן מתחילים להדפיס בצורה צהוב, אחר כך חוזרים לערבוב שנותן לנו את הירוק. ובסופו של דבר, במדפיסה רגילה, יש לנו שתי צורות כאלה. אפילו אם אנחנו בנינו 1000 שכבות וכמובן לא הכנו כמו שאני הכנתי עכשיו, לא גזרתי background הזה, כן? כשעושים הפרדת צבעים, אז זה מה שקורה. באוברפרינט, אם אובייקט שלי מסומן באוברפרינט, אני יכולה לסמן בו נגיד גם עיגול הזה,
כן? overprint fill במקרה הזה. ב-overprint קודם כל מדפיסים את הצבע, את הצבעים הרגילים, ואז מה שמסומן ב-overprint מדפיסים מעל כל העיצוב. לא תמיד זה טוב, כן? במקרה שלי, אם אני רוצה לראות איך overprint שלי יעבוד כאן, אני יכולה פשוט להעביר את העיגול שלי למולטיפליי. מולטיפליי במקרה הזה הוא די דומה ל-overprint. ואני רואה שבסופו של דבר ב-overprint העיגול שלי הוא פשוט נעלם, כי תראו שזה צבע טרי ירוק, ומעליו מנסים להשפריץ צבע שהוא בהיר יותר. כמובן שזה נבלט פשוט. אוקיי, אבל זה overprint, כן? זאת אומרת שלא משאירים מקום לצבע, אלא מדפיסים הכל, ואז overprint מדפיסים מעל הכל, כן? למה חשוב להעביר את הקו לחיתוך ל-overprint? שלא יהיה נימה לבנה באזור של הקו. יכול להיות שזה לא יקרה, אפילו אם לא תסמנו. הכנתי גם ככה וגם ככה. כאילו מה שחובה זה בטוח לסמן את זה כספוט קולור. אבל סטנדרטי להעביר לספוט קולור ולסמן באטריביוטס overprint stroke, שזה ב-overprint. לפעמים אתם יכולים לשמוע גם דרישה כזאת מבית דפוס. קווי חיתוך תסמנו ב-overprint צבע חמישי. אז overprint ראינו. ומה זה צבע חמישי? מה זה? מי זה? איזה צבע זה? הם מדברים על צבע חמישי. בואי נגיד, אני אפתח כאן separation preview, הפרדת צבעים, כן? ואז overprint preview, ואז יהיה מובן. הנה, קודם כל זה כל הצבעים, כל הרביעייה שלי CMYK, ואז הנה אתם רואים שיש כאן 4 צבעים. אפשר בעצם לראות ממה הצהוב שלי בנוי, כן? ממה עיצוב שלי בנוי, כן? ואז הצבע ספוט שלי הוא מופיע כצבע חמישי. זאת אומרת, ציאן, מג'נטה, ילו, בלק זה 4 צבעים, ואז צבע חמישי זה בדיוק צבע ספוט. אוקיי? אז בגלל זה אומרים צבע חמישי, ולא משנה איזה צבע. אוקיי. רק שלא יצאתי מ-overprint. אוקיי. מה עוד אפשר להגיד? בסופו של דבר זה כבר מוכן. אז פשוט שומרים את זה כ-PDF. כאן אנחנו לא צריכים שום trim marks, לא צריכים שום בלידים, כי אנחנו נתנו לזה בליד, כן? אז מספיק לשמור, בוא נגיד, אקרובט 7 ומעל זה, כן? גם ככה זה יהיה קובץ די קל. אפשר להשאיר גם רק Optimize לווב,
וזהו, רק לוודא שבאוטפוט, אם ביקשו שזה יהיה מודל צבע CMYK, אז חשוב שבדסטיניישן אז יהיה PDF לא במערכת RGB, כן? אז נחזור ל-CMYK, United States, ואז שומרים PDF. וזהו.